לא לצלם, לא לצלם. אתה בוחר שמלת כלה? בואו נבחר שמלת כלה ונהיה בורגנים טובים. בואו נהיה בורגנים ונבחר שמלת כלה. שנייה מהממת שמצלמת אותנו. מאמי, זו השמלה שאת רוצה, מאמי? זו השמלה? אני לא חושב שיש יותר קפיטליסטים מהשמלה הלבנה הזו שמצמלת את כל החתונה. גועל נפש. אם היא לא לבנה, יכולה להיות שמלת חתונה? לא צריך חתונה, בואו לא נדבר על הסימפטום, נדבר על הבעיה, בן אדם. טוב, אתה צריך תדלק לי או? כמה עולה דלק? כמה עולה דלק? כמה עולה דלק? כמה עולה הדלק? אבל 8:30 הפגנה יוצאים מגן העיר. אתם גם רוצים לשלם? מי שלא רוצה לשלם פוגע עולה על הדלק שיבוא. תצפצפו! תצפצפו! עשה לי בקבוק. ביחד. זה ליאור! יש לך אדום! ליאור! בוקר טוב רשל"צ, 8:30 יום שבת, יציאה מגן העיר להפגנה. אתה בטלפון, אתה בא ביום שבת? 8:30 גן העיר. לא שמעתי אחי, אני מצטער. שבת 8:30, הבחור על הקטנוע. למה לשלם על ביטוח PSP ממדינות אירופה? ליאור. אחי, בגרמניה עולה 30 יורו. תעלי על הכביש. הנה, יש לך ירוק. יואו! הבן אדם אסור, הבן אדם אסור. למה אנחנו לוקחים פה? השבוע שעבר היה חסום. אז זה עדיין חסום שם, נראה לי. בואו ישר, נמשיך ישר. שבוע שעבר היה חסום מכאן, מהפוקנה. לא, הפוקנה חסום אבל. לא חסום, יש מעבר צר. טוב, תצטרכו לסגור אותי, עם אופניים יהיה בעיה אבל נראה. נסתדר, נסתדר. עם אופניים בעיה, אבל תבואו כאן אחרי זה